ביחידת הטראומה בבית החולים הדסה הר הצופים הגיעו הערב שלושה נפגעים מהפיגוע הקשה. במשך 20 שנה נטלי זיסקין התהלכה במסדרונות האלה שבבית החולים הדסה הר הצופים. הבוקר במחלקה הפנימית הכל נראה שגרתי, אבל פינת ההנצחה הזאת לנטלי ולבעלה שנרצחו בפיגוע בנווה יעקב הדגישה עד כמה היא חסרה כאן. נטלי הייתה אישיות מיוחדת, היא הייתה אישיות חזקה, כולם אהבו אותה, אישיות מיוחדת במינה, באמת קשה מאוד, מאוד קשה.